פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת וישב שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה בירידתו של יוסף למצרים, מובא בשם המגיד מווילנה, שבכל שנה היה דורש בפרשיות בראשית ומרומם את הצדיקים שבכל פרשה ופרשה ומנמיך את קומתם של הרשעים בכל פרשה ופרשה. בפרשת בראשית הוא רומם את הבל, הוא הצדיק שבדור, והוריד והנמיך את קומתו של קין. בפרשת נוח יש לנו את נוח מצד אחד ואת אנשי דור המבול מנגד. בפרשת לך לך יש לנו את אברהם מצד אחד ואת לוט מהצד השני. בפרשת וירא יש לנו את יצחק ואת ישמעאל. בחיי שרה יש לנו את רבקה ובית בתואל. בתולדות יש לנו את יעקב ועשיו. בפרשת ויצא יש לנו יעקב ולבן. בפרשת שבוע שעבר יש לנו יעקב ועשיו פעם נוספת. הוא הגיע לפרשת וישב, אמר המגיד מווילנה, מה יש לנו לומר? שבטי קה, יעקב מול יוסף, יוסף מול השבטים, מה יש לנו לומר? מה נאמר ומה נדבר? איך אנחנו יכולים לבאר את הנושא של מכירת יוסף, החטא שהוריד את עם ישראל לגלות מצרים, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, דף י' עמוד ב'. אמר רב בר מחסיא, אמר רב חמא בן גוריא, אמר רב, לעולם אל ישנה אדם בנו בן הבנים, שמגל שני סלעים מילת שנתן יעקב ליוסף משאר בניו התגלגל, נתקנו בו אחיו ונתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. אומר שם תוספות במקום, אף על פי שהגזרה לרדת למצרים נאמרה עוד לפני שלאברהם אבינו היה ילדים בכלל, בגזרת ברית בית המתרים אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, עוד אף אחד לא ירד למצרים. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ירדו למצרים. הוא לא אמר לו שם המקום, הוא אמר לו ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ לא להם. לא מופיע שם של מקום, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, ירדו מקום, אם זה ירדן או זה יהיה קנדה, זה לא משנה איפה, יגיעו לאיזשהו מקום, לא יהיו בארץ ישראל. אבל אומר תוספות, אלמלא שהדבר נתגלגל בשנאת אחים, לא היה נגזר עליהם עינוי כל כך. העינויים לא היו כל כך גדולים. זה שעם ישראל התענה בכל כך הרבה עינויים, זה נגרם בגלל שיעקב העדיף את יוסף משאר הבנים. אין לנו מיכולת לבאר את מעשי השבטים, גם אסור לנו לבאר את מעשי השבטים. מה שהגמרא אומרת לנו, הם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, מה יש לנו כבני אדם לבאר מעשי מלאכים. אבל אני רוצה לפחות לעמוד על נקודה אחת בנושא מכירת יוסף, לנסות ולהבין במשהו אחד. לפני שנתחיל להביא את דברי חז"ל בתנחומה בפרשת השבוע באות ד', מביאים חז"ל את הפסוק בתהילים במזמור ס"ו, לכו חזו מפעלות אלוקים, נורא עלילה על בני אדם. בפסוק כתוב ראו, המדרש כותב חזו. אמר רב יודן, היה הקדוש ברוך הוא מבקש לקיים גזרת ידו התדע, והביא עלילה לכל הדברים האלו, כדי שיעקב יאהב את יוסף, וישנאו אותו אחיו, וימכרו אותו לישמעאלים, ויורידו למצרים, וישמע יעקב שיוסף חי במצרים, וירד עם השבטים וישתעבדו שם. זהו שנאמר, ויוסף הורד מצרימה. ההשגחה העליונה רצתה שעם ישראל יגיע למצרים. איך זה היה אמור לעשות? אומרת הגמרא במסכת שבת, דף פ"ט עמוד ב', אמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, ראוי היה יעקב לרד למצרים בשלשלאות של ברזל. הקדוש ברוך הוא אמר, ידוע תדע כי גר אזרחה, זה היה אמור להתחיל מיעקב, והירידה למצרים הייתה צריכה להיות ירידה מאוד לא סימפטית, באמצעות שלשלאות של ברזל.
הקדוש ברוך הוא חסך מיעקב אבינו את הירידה בשלשלות של ברזל, מיעקב אבינו התקבל במצרים כמלך, אבא של המשנה למלך, כל מצרים יצא לקראתו. אומרים לנו רבותינו, תדע לך שההשגחה העליונה סיבבה, שמכל הילדים הוא יאהב את יוסף, ויעשה לו קטונת פסים, ומהקטונת הפסים הזאת יגיע לשנאה שהאחים יקנו בו וישנאו אותו, ובגלל זה ימכרו אותו למצרים, והוא יהיה במצרים ויתמנה להיות משנה למלך, ובסוף יעקב יורד למצרים לא בשלשלאות של ברזל, אלא מקבלים אותו בקבלת פנים כמו האבא של המלך. אמר רבי תנחומה, משל למה הדבר דומה? לפרה שמבקשים ליתן עול בצווארה והיא מונעת העול מן הצוואר. פרה רוצים שהיא תחרוש, רוצים לרתום אותה למחרשה, והיא לא רוצה לזוז, היא מסרבת לקחת את העול. מה עשו? נטלו את בנה מאחריה, לקחו את הילד שלה, את העגל שלה מהצד שלה, ושמו אותו ללכת קדימה, שמו אותה לפניה, את העגל הזה, והיה העגל גואה. שמע הפרה בנה הגואה, הלכה שלא בטובתה בשביל בנה, היא לא רצתה ללכת, שמו את העגל מקדימה, העגל התחיל לגעות, אז הפרה לא הייתה יכולה לעצור באדם מהרגישות לשמוע את הצעקות של העגל, אז היא הלכה. כך היה הקדוש ברוך הוא מבקש לקיים גזירת ירדו עתידה, והביא עלילה לכל הדברים הללו. וירדו אבותינו למצרים ופרו את השטר, זהו שנאמר, ויוסף הורד מצרימה, הווי נורא עלילה. הקדוש ברוך הוא כך סידר את זה, שעם ישראל יגיע למצרים בדרך הזו. הייתי רוצה לעמוד קצת על דמותו של יוסף, ולנסות בעקבות זה לנסות להבין דבר שהוא פלא בכל המעשה הזה של מכירת יוסף, ננסה להבין מה מונח כאן. הדבר שהציק לי, אבל נגיע אליו בהמשך, מדוע שבטי קאב בכסף שקיבלו על המכירה, מדוע הם קנו בו נעליים? זה הדבר שעליו אנחנו רוצים להרחיב ולדבר, אבל עד שנגיע אל הנעליים, אנחנו צריכים להלביש את כל הבגדים קודם. הנעליים זה החלק הסופי, אבל כדי להסביר את הדברים, בוא נלך שלב אחרי שלב, עד שנגיע להפטרת פרשת השבוע, בו אומר הנביא בספר עמוס, פסוקים שנקרא אותם בשבת זו, כה אמר השם, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. זה הנושא שבעזרת השם אנחנו רוצים לעמוד בו, זה הנושא שאנחנו רוצים להרחיב עליו, אבל עד שנגיע אליו קודם כל לעמוד קצת על הדמות של יוסף הצדיק. פותחת התורה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב יוסף. בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער, את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זיכונים הוא לו. ועשה לו קטונת פסים. אומרים חז"ל, מה זה בן זיכונים הוא לו? אומר רש"י, ואונקלוס תרגם, בר חכים הוא לי. הוא ילד חכם, כל מה שלמד משם ועבר מסר לו, כל מה שיעקב אבינו למד בישיבת שם ועבר העביר ליוסף. דבר אחר, אומר רש"י, שהיה זיו איכונין שלא דומה לו, הצורה של יוסף, יוסף הצדיק היה מאוד דומה ליעקב אבינו. בעל הטורים מביא עוד כמה וכמה פירושים. אומר בעל הטורים, כל סתרי תורה מסר ליוסף הצדיק. סופי תיבות של בן זיכונים הוא לא, סופי תיבות אמון, פסוק שמופיע בספר משלי, והיה אצלו אמון והיה שעשועים. זיכונים בגימטריה רז, שמסר לו רזי תורה. זיכונים נוטריקון, זרעים קודשים, נשים ישועות מועד. חמישה מתוך ששת סדרי משנה, חוץ מטהרות, לימד יעקב אבינו את יוסף. זאת אומרת, את כל התורה שלו שהיה ליעקב אבינו, הוא העביר לבנו ליוסף. שואל אחי יקר, למה הוא מידר את האחים הקדושים מהרבצת התורה שהוא קיבל בשם ועבר? למה הוא הכניס את כל התורה אך ורק ביוסף?
ולא העביר את זה לשאר השבטים, מי שירצה יאיים בדברי הכלי יקר, שאלה יפה עם תירוץ יפה. ברבינו בחיי, אומר רבינו בחיי, שקטון את הפסים שעשה יעקב אבינו ליוסף, גם היא רומזת לסודות התורה. הכוונה, מסר לו סוד חבית אותיות, והלבישו ידיעת החוכמה בשם חבית אותיות, כמו שלמד משם ועבר. פירוש הדבר, גם הקטון את הפסים, זה לא סתם קטון את פסים, היא מסמלת עומק של חוכמה. מה יש בחבית אותיות? בשביל זה צריך ללמוד כמה וכמה ספרים, ובהר מאור ושמס, צרור המור, מסבירים את הכוונה של החבית אותיות שנמצאות בברכת כהנים, אבל אין לנו את הזמן להרחיב בנושא הזה. בספר מגלה עמוקות, הוא כותב שהכותנות אור האלה שהלביש יעקב אבינו את יוסף הצדיק, אלה היו כותנות שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון, כי האדם הראשון בהתחלה היה לו כותנות אור באלף, לאחר שהאדם הראשון חטא, הקדוש ברוך הוא עשה לו כותנות אור בעין. לאחר שיעקב השלים את התיקון, כי שופרי די יעקב מן שופרי די האדם הראשון, הוא עשה לו כתונת פסים, זה היופי של הכותונת שחוזרת לאור שהיה אצל אדם הראשון. אולי נגיע לזה בהמשך. אומרת התורה, אז אם ככה למדנו דבר אחד, שבין זיכונים פירוש הדבר את כל התורה של יעקב אבינו הכניס יעקב בבנו ביוסף, את החוכמה, את רזי התורה, את סוד חבית האותיות, כל מה שאתם רוצים מהתורה של יעקב אבינו, ויעקב אבינו הוא עמוד התורה, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם, את הכל הוא הכניס בתוך יוסף הצדיק, ולכן הוא נקרא בן זיכונים או לא. חוץ מזה שהחזות החיצונית של יוסף הצדיק הייתה דומה ליעקב אבינו. בא כאן רשי הקדוש ואומר על הפסוק, והוא נער את בני בלהה ובני זלפה נשי אביו. אומר רשי, והוא נער, מה פירוש הדבר נער? אומר רשי, היה עושה מעשה נערות. מה זה מעשה נערות? היה מתקן בשערו וממשמש בעיניו כדי שיהיה נראה יפה. רבותיי, זה עם תורה לא הולך ביחד, כידוע לכולם. פגשה בת הקיסר את רבי יהושע בן חנניה ושאלה אותו, איך יכול להיות שיהיה מצב של תורה כל כך גדולה בכלי כזה מכוער? רבי יהושע בן חנניה, על פי טעמה, לא היה מספיק יפה על פי ההבנה שלה. ואז הוא שאל אותה, איפה הנמצאים היינות של אבא שלה? ואמרה לו, בתוך המרתף בחביות. אמרה, זה יפה ככה, יין כזה יקר בחביות בתוך המרתף, תשימי את זה בקדים מזהב. הלכה אותה נערה, ביתו של הקיסר, והוציאה את היין היקר, שמה בתוך קדים מזהב, וכעבור יום או יומיים הכל ישריח. בא הקיסר ואומר לה, מה עשית? מי נתן לך את הרעיון? אמר רבי יהושע בן חנניה, אמר, מה פתאום, יין לא שמים בקדי זהב, יין שמים במרתף בתוך חביות. היא באה וחזרה ליהושע בן חנניה, אומר, אתה צודק, אתה צודק, הנה שמתי יין, תראה מה יצא ממנו, ישריח, לא שמים בקדים מזהב. אמר לרבי יהושע בן חנניה, מכאן תלמדת, שככל שהאדם פחות יפה, ככה יכול להיכנס בו יותר תורה, כי הוא פחות עסוק בעצמו. אם ככה, אם יוסף הצדיק, מדובר פה ברמות שאנחנו בכלל לא מבינים, בגיל 17, כל החוכמה של יעקב אבינו, הוא הכניס בתוך יוסף, איך יכול להיות שהוא מסלסל בשערו ומתייפה? זו השאלה שכל אחד שואל את עצמו. אומרת התורה, והוא נער. רש"י אומר שעשה מעשה נערות. בבעל הטורים, הוא אומר בעל הטורים דבר שהוא פלא. אומר בעל הטורים, נער פירוש הדבר כסיל. נער זה כסיל. שוטה. נער נקרא בשם שוטה. למה? פתו בפסוק, הוא מוציא דיבה, הוא כסיל. אז מלא נער, בכוונה במילה נער, לאדם חסר דעה. רבותיי, כל אחד חושב ושואל את עצמו, נער חסר דעה, את זה אתה יכול לומר על יוסף, שהיה כסיל. אומרם ביידיש, אדם שחסר לו דעה, אומרים הרי זה נער, כך אומרים ביידיש. אבל אני שואל את השאלה, מה הביטוי הזה נער? זה הביטוי שמצאת לומר ליוסף. מצאנו את זה גם ברשי הקדוש, בפרשת מקץ. כאשר מגיע שר המשקים לדבר בפני פרעה ואומר לו, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. אומרים חז"ל בבראשית רבה פרשה פ"ט, ארורים הם הרשעים, שאפילו הטובה שהם עושים מתכוונים לרע. הוא כבר רוצה לדבר על יוסף, אז מה הוא אומר? ושם איתנו נער עברי,
הוא אומר רשי, שאינו בר דעת, כך הוא אומר עליו. עבד, הוא לא ראוי לעלות לגדולה, הוא רצה לסגור אותו מכל הכיוונים. יוצא שלכאורה המילה נער מבטאת מה? שוטה וחסר דעה. כך אומר רשי בפרשת מקץ, וכך אומר בעל הטורים כאן בפרשה. אני רוצה לקחת את זה להפיק אחר לגמרי. המילה נער לכאורה מבטאת גיל. גיל. בחז"ל, בתחילת ספר משלי, בילקוט שמעוני, מביאים חז"ל שלוש דעות למי קוראים נער. רבי עקיבא אמר עד גיל רבי מאיר אמר עד גיל 25 קוראים לו נער. רבי עקיבא אמר עד גיל 30 קוראים נער. אמר רבי ישמעאל לא כדברי זה ולא כדברי זה, אלא עד 20. אתה אומר סליחה נער, בוא רגע, אתה יכול לקרוא נער עד גיל 20. רבי עקיבא אומר אפשר לקרוא עד גיל 30. כמובן שהמדרש הזה הוא פלא, וצריך בעזרת השם פעם לעבוד לפענח מה אומר המדרש, כי כולנו יודעים שישנם תינוקות שנקראו נער, וישנם ילדות שנקראים נער, ואני מכיר פסוק בתורה שאדם בגיל 37 נקרא נער, ואני יודע שגם אנשים אחרי גיל 40 נקראו נער, והשאלה מה זה הביטוי הזה נער? אם אתה אומר שנער הכוונה 25 או 30 או 20, אני לא מבין, אצל משה רבינו כתוב שהיא פתחה את התיבה, מה היא ראתה? והיא נער בוכה, הוא בסך הכל היה בן 3 חודשים. בשעה שמגיע אליעזר לבית שבתואל, והוא אומר את כל מה שהוא אומר, הוא רוצה לקחת אותה, מה אומר אדון בתואל? נקרא לה נערה, ונשאלה את פיה, בת כמה היא הייתה? בת 3. אז אני לא מבין מה זה, למה אתה קורא נער? 3. בשעה שאברהם אבינו הולך לעקדה, מה אומר? ואני, והנער, נלכה עד כה ונשוב עליכם. בן כמה הוא היה? ב-37. בשעה שיהושע נאמר עליו בתורה שהוא היה נער לא ימיש מתוך האוהל, כולנו יודעים שהוא לא היה ילד, הוא לא היה עובר. בשעה שהוא הלך לרגל הוא היה בן 40 שנה. עד 80 שנה הוא היה נקרא בשם נער לא ימיש מתוך האוהל, אז אתה מבין שנער זה לא בדיוק ככה. ראיתי פעם באחד המקומות, אני לא זוכר את השמות של הרבנים ותסלחו לי, שם היה כתוב שאיזה אדמור אחד בא לבקר איזה עיירה בלודג', לא יודע את שם הרב שהיה אז בלודג' ולא זוכר על איזה אדמור מדובר, ופרשת העקידה הייתה הפרשה. אז הוא אמר איך הוא קרא לו ואני והנער נלכה עד כה, הוא אמר מה זה נער? הוא היה בן אדם ב-37, מה אתה קורא לו נער? כך שאל אותו אדמור את הרב. אז אמר לו הרב ככה בדרך אגב, הוא אמר אצל אבא הילד כל הזמן נשאר ילד. אז אומר ככה הוא אמר, הוא אומר ברגע שהאבא והאמא מגדלים ילדים, אז מגיע אפילו כשהילד מגיע לגיל 50, אומר הנה שמוליק הקטן הגיע, הוא קטן, קראו לו הקטן, אז הוא נשאר קטן. טוב, הרב אמר, שיגיע שיינה ורטל, הוא אמר לו, זה וורט יפה. הוא ירד במדרגות, אז איזו אישה אחת שגרה שם בבניין שמע שהאדמור הגיע לבקר, אז היא פתחה את הדלת. איך שהיא פתחה, אישה קשישה בגיל מאוד ישיש, פותר את הדלת, אומר רבי, אני יכולה לקבל ברכה לבן הקטן שלי. קטן, בן כמה הקטן? בן 74, כולו קטן. אמר הרבי, אומר, אתה רואה, לפני 5 דקות הוא אמר את התשובה, וקדוש ברוך הוא רצה להראות שהוא צודק, אז הוא סידר שהשכנה אומרת, תיתן ברכה לקטן שלי, בן 74 כבר היה עם הליכון, הוא כבר צריך ברכה, אז זה הקטן שלי. אמר לו, מכאן אתה למד, שקטן וגדול זה לא נחשב, אצל הורים נער נחשב גם בגיל 37, גם נקרא קטן. אם אלה הדברים רבותיי, הייתי רוצה להביא מה חז"ל דורשים על המילה נער, ובזה קצת לרומם את המשמעות והוא נער את בני בלהה. במדרש שמופיע בתנחום הישן, אומר המדרש, 3 מידות היו בו ביוסף, בן תורה, נביא ואת אחיו מכלכל. בן תורה דכתיב כי בן זיכונים הוא לו, וכתיל שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. הוא נקרא בן זיכונים, מלמד על המעלה שלו. ומניין שהיה נביא, מאיפה אנחנו יודעים שהיה נביא? שנאמר והוא נער, וכתיב ומשרתו יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. חז"ל לומדים שהמילה נער מבטאת את היותו נביא, פירוש הדבר, והוא נער, הוא היה נביא. איפה הוא היה כאן נביא? התשובה פשוטה, החלומות שחלם יוסף זה לא היה חלומות סתם. חלומות שהוא חלב, הנה השמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לי, אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, זה לא פנטזיות שהם חשבו שהוא חושב מהרהורי ליבו, מה שהוא חושב ביום יוצא לו בלילה.
יוסף הלך וסיפר את זה לך, בדרך כלל אנשים לא מספרים חלומות לאף אחד. חלומות מהווה מושג לגיחוך, מי שאומר חלמתי חלום בלילה. אחד בא פעם לאיזה אדמור, אמר לו תשמע, כל לילה אני חולם ככה וככה, חולם ככה וככה, אמרתי שם פחות, תחלום פחות, אתה יושן יותר מדי. חלומות זה לא נושא שמדברים עליו, אם זה לא חלום, חלום של טרגדיה, לא מספרים את זה בכלל. ואם חלום של מספר דברים טובים, אז ודאי לא מספרים, כי מישהו יחשוב על זה ברצינות, ולכן חלומות לא מדברים עליהם. מה פתאום יוסף מספר את החלום? אומרים חז"ל, תדע לך, כי יוסף היה בטוח שהחלומות האלה זו נבואה, ואביו שמר את הדבר. אומר לנו כאן המדרש, והוא נער, זה נבואה. הוא היה נער וקיבל נבואה, כמו שנאמר אצל יהושע בן נון, יהושע בן נון נער. בא רבינו בחיי, ואומר, והוא נער, שני דמויות נמצאים על הקרובים, לשיטה שזה לא דמות של איש ואישה, אלא שתי תינוקות. הדמויות שהיו על הקרובים זה שתי תינוקות. תינוק אחד הוא יעקב אבינו, והתינוק השני שנמצא בצד השני הוא יוסף הצדיק. בני רב, מה שנקרא בני זוטרתי, הפנים של התינוקות לא צריך להיות דווקא פנים של תינוקות. בני נערים הכוונה. אומר לנו רבנו בחיי, אצל יעקב אבינו נקרא בשם נער, שנאמר כי נער ישראל ואוהבהו, פסוק שמופיע בספר הושע, ואצל יוסף כתוב והוא נער. אומר רבנו בחיי, משני צידי הקרובים נמצא מצד אחד יעקב ומצד אחד יוסף. בא הספר באר יוסף לרב יוסף סלנט ואומר דבר נפלא ביותר. חז"ל אומרים, כך מביא רש"י במקום, כי בן זקונים הוא לא והקטן עוד כתוסת פסים. אומר רש"י, בן זקונים שזיו האיכונים של יוסף הצדיק היה דומה ליעקב אבינו. לכאורה, מה זה כזה דבר מרכז שזיו האיכונים שלו דומה? דומה, דומה, נו, אז מה קרה? לכן זה מהווה אהבה יתרה? אם הוא לא דומה בדיוק לאבא שלו, אז מה, לכן זה לא סיבה לאהוב אותו? מה זה כי בן זקונים הוא לא? למה? כי זיו האיכונים שלו דומה? מה כתוב כאן? אומר הספר באר יוסף רעיון נפלא ביותר. ידוע לכולם, אומרת הגמרא במסכת חולין דף צדיק א', על הפסוק והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל שמלאכי האלוקים עולים למעלה ורואים את דמותו של יעקב אבינו חקוקה בכיסא הכבוד, ויורדים למטה ורואים את יעקב אבינו שוכב שם וישן. אומרים חז"ל שאז נודע למלאכי השרת שיעקב בכלל חי. הקדוש ברוך הוא חוקק על כיסא הכבוד אדם שעדיין מתהלך בתוכנו חי. הם היו בטוחים שהקדוש ברוך הוא לא נותן את שמו אלא על אנשים שכבר נפטרו מן העולם, רק יצחק אבינו זכה שנקרא שמו בחייו, אומרים חז"ל, כיוון שהוא התעבר. פה זוכה יעקב אבינו להיות חקוק בכיסא הכבוד עוד בחיי חיותו. מתעורר יעקב אבינו מהחלום, מה הוא אומר? אומר יעקב אבינו, אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אומר רבי שמשון לאוסטרפולה, אמר יעקב אבינו, ידעתי שעל כיסא הכבוד יש דמות של נשר, יש דמות של אריה ויש דמות של כרוב. ראשי תיבות אכן, כך מבאר רבי שמשון לאוסטרפולה, אכן אריה, כרוב, נשר, ידעתי, ואנוכי, זה שגם אני נמצא בכיסא הכבוד לא ידעתי, כי אנוכי זה ראשי תיבות, אריה, נשר, כרוב, יעקב, לא ידעתי שאני נמצא בכיסא הכבוד. אז החידוש של יעקב היה במחזה הסולם שהוא חקוק בכיסא הכבוד, זה היה בשבילו חידוש. יוצא שיעקב אבינו חקוק בכיסא הכבוד. באה הגמרא, מסכת חגיגה, דף י"ג עמוד ב', מביאה הגמרא שני פסוקים בספר יחזקאל, האחד נמצא בפרק א', ודמנות פניהם, אומר יחזקאל הנביא, אתה רואה, ראיתי את כיסא הכבוד, כיסא הכבוד מורכב מארבעה דמויות, מי הם? בוט פניהם פני אדם, ופני אריה אל הימין לארבעתם, ופני השור מהשמאל לארבעתם, ופני הנשר לארבעתם. אז יש שם ארבעה דמויות, נשר, אריה, שור ואדם. ביחזקאל מופיע שארבעה פנים לאחד, פני האחד פני כרוב, פני השני פני אדם, והשלישי פני אריה, והרביעי פני נשר. שואלת הגמרא, תחליט, יש שם דמות של שור או דמות של כרוב? בפרק א' כתוב שהוא ראה דמות של שור על כיסא הכבוד, בפרק י' כתוב שהוא ראה בכיסא הכבוד את הדמות של כרוב. שואלת הגמרא, מה זה כרוב? מתי עשו החלפה של הדמות של השור? אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון בן לקיש, יחזקאל ביקש רחמים שהקדוש ברוך הוא ישנה את הדמות שנמצאת על כיסא הכבוד ויהפוך את הדמות של השור לדמות של כרוב. למה?
אמר לו, אין קטגור נעשה סנגור. אם אתה יושב על כיסא הכבוד, וכל הזמן אתה רואה את השור, מה זה מזכיר לך השור? מזכיר את חטא העגל, אז ריבונו של עולם, תוריד את הדמות הזאת מהכיסא כדי שלא לעורר על עם ישראל, כתרוג. הלך הקדוש ברוך הוא ושם על כיסא הכבוד, מה הוא שם? דמות של כרוב. שואלת הגמרא, מה זה כרוב? אמר רבי הוואו, כרביה, שכן בבבל קוראים לינוקה רביה. בבבל היו קוראים לתינוק בשם רביה, זה גם גמרא בסוכה בדפי עמוד ב'. אמר הפאפה לאביי, אלא מעתה, דכתיב פני האחד פני הכרוב ופני השני פני אדם, היינו כרוב, היינו אדם. אם אתה אומר שבבבל קוראים לרביה תינוק, נקרא בשם רביה, אז התינוק מצד אחד והאדם מצד שני, אז יש לך בעצם שתי דמויות. כל כיסא הכבוד ממה מורכב? מארבעה מלכויות שנמצאים כאן בעולם. האריה מלך החיות, השור מלך העופות, השור הוא מלך הבהמות, והנשר מלך העופות, והאדם הוא המלך על בני אדם. והקדוש ברוך הוא יושב על הכיסא, הוא המלך שמולך על מלך מלכי המלכים. אז מה שמת שם? הוצאת השור, שמת תינוק, מה הרווחת? אמר לו, אפה זוטרתי ואפה רב, וכך הוא אמר לו. יש שם דמות של אדם מבוגר ודמות של תינוק. שואל הספר בר יוסף, אז מה הוא הרוויח? הוא הרי צריך למלוך, יש שם ארבע דמויות של מלכים. מה הוא הרוויח בזה שהוא שם שם תינוק? אומר הבר יוסף דבר נפלא ביותר. הוא שם שם את הדמות של התינוק, את הדמות של יוסף, והוא נער את בני בלהה בני זלפה. שמו שם את יוסף ביותו בן 17 שנה, את הדמות הזאת חקקו בכיסא הכבוד, שנאמר והוא נער את בני בלהה ובני זלפה. למה שמו אותו? אומר הבר יוסף, הרי צריכים לשים שם ארבע דמויות בכיסא, שכל אחד מהווה מלך. אז מה תשים שם דמות של יוסף הצדיק מלך? אומר פשוט מאוד. הוא שם שם דווקא את יוסף הצדיק. למה? בגלל שיוסף נקרא בשם שור. למה יוסף נקרא בשם שור? פרשת וזאת הברכה, אומר משה רבינו, בכור שורו הדר לו, וקרני רם קרנב, כשרצו להוציא את הארון של יוסף מתוך הנילוס, מה כתבו על התס? עלי שור, עלי שור. פירוש הדבר שיוסף נקרא בשם שור. אם יוסף נקרא בשם שור, אמר הקדוש ברוך הוא, לסלק את השור אני צריך, כי יחזקאל ביקש, כדי לא שיהיה קטגור נעשה סנגור, צריכים לסלק את הדמות של השור. אבל לא יכול לשים במקום זה, לשים שם משהו אחר, כי אני צריך מלך. מה אני אעשה שיהיה שם שור, אבל לא יהיה שור כדי לא לקטרג על חטא העגל? אז מה מכניסים במקומו? שמים את יוסף. לכן האפה זוטרתי, הזוטר שנמצא על כיסא הכבוד, מי הוא? זה יוסף הצדיק. למה יש לי למה הוא נקרא בשם שור? כי יוסף הוא היה משביר. לא מלשון משביר. יוסף הוא פרנס את כל העולם כולו. כך כתוב. כל התבואה. וכתוב בפסוק, בספר משלי, ורב תבואות בכוח שור. היות הוא המשביר לכן. זה גם הסיבה שאותם ערב רבו שמתו דווקא את הדמות של השור מהכיסא. למה הם לא הורידו את הנשר? כי הם אמרו שאם משה רבנו איננו, אז אין מה לאכול, מחר אין מן. כי כל המן בא בזכותו של משה רבנו. אם משה רבנו איננו, צריכים משהו שימשיך לתת לנו אוכל. מה ייתן לנו אוכל? הכוח של השור. לכן הם הורידו דווקא את הדמות של השור. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, רבותיי, בואו נתקדם. אם ככה יחזקאל ביקש להוציא את הדמות של השור, אז מה הכניסו במקום זה? את הדמות של יוסף, כי הוא נקרא בשם שור. אותו דבר כמדומני מופיע במדרש, בדרך לפה נזכרתי שהמדרש אומר שיהושע בן נון עשו לו מטבע, מצד אחד דמות של יהושע, מהצד השני שור. למה יהושע עשו לו את הדמות של השור? כי יהושע שייך ליוסף, אם הוא שייך ליוסף, לכן עשו לו את המטבע דווקא בדמות של השור. למדנו מכאן, אם נסכם את מה שאמרנו, יוסף נקרא בן זיכרונים, כל התורה עברה אליו, הכל נכנס בו. חוץ מזה, דמותו חקוקה על כיסא הכבוד, הוא נער, נער זה הדמות של הזוטריתי, של אותו תינוק שנמצא על כיסא הכבוד. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל רק להסביר דבר אחד. בא הספר, דודי נתן, ושואל שאלה יפה, איך כל זה מסתדר עם הצלצול בסערות? איך כל זה מסתדר עם ההתייפות? אתה אומר שאתה מדבר על בן אדם שחקוק בכיסא הכבוד? אתה מדבר על בן אדם שיודע את כל התורה של יעקב אינו עבר אליו, הוא מצלצל בשערו? אומר תשובה פשוטה מאוד. הרי מה היו כל החלומות?
החלומות הללו מקודם, מה זה היה? נבואה. אומרים חדל שיוסף היה נביא. מאיפה לומדים שהיה נביא? שנאמר והוא נער. אומרים חדל נער? זה נבואה. מאיפה אתה לומד את זה? כמו שכתוב, יהושע בינו נער. אז יוסף הצדיק היה נביא. אם הוא היה נביא, אומר תפשוט פשוט מאוד, גילו לו מהשמיים שהוא עתיד להיות מלך. באותו רגע שגילו לו להתחיל להיות מלך, יוסף התאמן במה שמלך צריך לעשות. מה מלך צריך לעשות? אומרת הגמרא בסנהדרין דף חבט, מלך מסתפר בכל יום, שנאמר מלך ביופיו תחזנה עיניך. אז מלך חייב להתייפות. הוא מסלצל בשערו לא בגלל מעשה נערות, הוא מסלצל בשערו בשביל מה? כי הוא מלך, מלך צריך להתייפות. אז בדיוק אחרי שהוא חלם בן 17 שנה והוא נער, באותו רגע שנטול את הנבואה הזאת, לכן הוא צלצל בשערו. על פי זה תבין גם כן בהמשך. כתוב שהוא הגיע לבית פוטיפר, כתוב ויוסף היה יפה תואר ויפה מראה. אומר שם רש"י, כיוון שראה עצמו מושל, צלצל בשערו. מה הכפר ראה אותו מושל? אמר, אם אני רואה שפוטיפר נותן לי למלוך על הבית שלו, וכל מה שיש לו בבית הכל נמצא אצלי, אז אם ככה סימן שהמלוכה מתחילה כבר עכשיו, התחיל מסלצל בשערו, אם אני מלך צריך להתכונן למלוכה, אז לא שסלצל בשערו. אמנם רש"י שם כותב שהוא גירה בו את הדוב. למה הוא גירה בו את הדוב? כי בסך הכל מלך מלך, אבל אבא שלך נמצא בצער, זה לא הזמן להתייפות. גילו לך שאתה מלך, כבר התחלת לצלצל בגיל 17. אמנם עכשיו נהיית מושל, אבל אבא שלך נהיה בצער, היית צריך להסתלק מזה. אלה הביורים שאומר הספר שנקרא דודי נתן, רעיון נפלא ביותר שמישהו הראה לי. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, ובזה אפשר להתחיל להיכנס לעומק הדברים. בספר מגלה עמוקות, גם בפרשת השבוע, יוסף הרגיש שהוא היה מלך? מי? ודאי שהוא הרגיש. ודאי שהוא הרגיש. הוא אמר להם. אם הוא אומר להם, מה אומר להם? אתם כולכם משתחווים לי, מה הוא אומר להם? מה הם אמרו לו? שאדם חולם, רק מה שהוא חושב כל היום. בסדר, אז הוא חושב שהוא מלך. זה בדיוק מה שהוא אומר להם. בספר מגלה עמוקות, גם בפרשת השבוע וגם בביאור שלו לפרשת ואתחנן, באופן רע"ו, אומר המגלה עמוקות דבר שהוא פלא מופלא, נאמר אותו, ואם נזכה בעזרת השם, אז בסיום השיעור עוד נעמוד, ואם לא נספיק להגיע עד סיום השיעור לעניין הזה, אז במועד אחר נדבר על זה. קודם רק נזכיר את הדברים שנבין אותם. יוסוד יוסף הוא בסוד מלאך שנקרא מתת. יש מלאך שנקרא בשמיים בשם מתת, זה לא השם שלו, יש לו תוספת של עוד שלוש אותיות, ריש ובנון, זה השם שלו. בשמיים הוא נקרא בשם שר הפנים, או שר הפנים, בכל מקום ראיתי שם אחר, אבל זה השם שלו. והוא נקרא בשמיים בשם נער, זה השם שלו. בשמיים קורא לו הקדוש ברוך הוא נער, זה השם שלו. והוא סוד מה שנאמר בספר ישעיהו בפרק י' והוא י' א', והוא סוד ונער קטון נוהג בם. נער קטון נוהג בם הוא הנער שבא מהכוח של שם ההוויה הקטן. שם ההוויה הקטן מספרו 17, הוויה מלא 26, הוויה קטן 17. למה הוויה קטן 17? כי לוקחים ה' זה 5, לוקחים את הו״ב זה 6, לוקחים את הי״ד זה 1, ולוקחים את ה״ה זה 5. 5 ו5 ועוד ו״ב ועוד א״ ועוד י״ד שזה 1, כי מורידים את ה״0״, קיבלת במספר קטן 17. והוא הסוד של מתת, שהוא סוד נער קטן נוהג בם, כי הוא משם ההוויה בקטנות, ועם שם ההוויה בקטנות, לכן מספרו 17. אם ככה נוכל להבין. יוסף והוא נער, ובן כמה הוא היה? בן 17 שנה. הוא היה בן 17 שנה כסוד מלאך מתת שיוצא מן השם ההוויה בקטנות, הוא מספרו 17, והוא נקרא נער. גם יוסף נקרא נער וגם מלאך מתת נקרא נער. אם ככה יש לנו ביור נפלא. לומדי הדף היומי, שרוב האנשים כאן פה לומדי הדף היומי, ודאי זוכרים את זה. בגמרא במסכת יבמות
בדף ת' זין עמוד ב', אומרים חז'ל, הפסוק, נער הייתי וגם זקנתי, מי אמר אותו? לא לומדים פה ביבמות? דף היומי משהו אחר או שזה אותו דבר? איפה הגעתם? עין ב', נו זה לא רחוק, כולו 50 יום. לא, מי אמר את הפסוק הזה? נער הייתי וגם זקנתי. דוד המלך. שר העולם אמרו, אומרת הגמרא. מי זה שר העולם? מי זה שר העולם? תוספות במקום, מלאך מתת. דילגתם את הדף הזה? זה לא קבלה. טוב, הפסוק הזה אמר אותו שר העולם. מי זה שר העולם? אומר תוספות, זה מלאך שנקרא מתת. איך זה מסתדר עם פיוט של שמחת תורה, תוספות, דיונים. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שכתובים במסכת יבמות, דף ת' זין עמוד ב', אותו דבר מסכת חולין. בכל אופן, שר העולם אמרו, נקרא בשם נער הייתי וגם זקנתי, על הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לומר את זה, על דוד המלך, אי אפשר לומר את זה, כל מה שהגמרא דנה שם, גרה ששר העולם אמר אותו. טוב, אלה הדברים, שר העולם נקרא בשם נער, הוא שר הפנים, ויוסף הצדיק הוא בעצם חלק מהיחידה שנקראת מלאך מתת. מי שיודע, מלאך מתת הוא מלאך שהיה קודם כל בן אדם, ושודרג ונהיה למלאך. בתחילת דרכו הוא היה בשם חנוך, ומחנוך הוא עלה לדרגת מלאך, ומילא אלה הדברים שאומר לנו המגלה עמוקות. אז אם נזכה, בעזרת השם, בסוף השיעור, נתחבר גם לנושא הזה. רבותיי, אני מדלג ישר למחירת יוסף. שני שבטים רוצים להרוג אותו. שמעון ולוי רוצים להרוג את יוסף. הנה בעל החלומות על הזה, בא בוא נהרוג אותו. למה להרוג אותו? מדין רודף, מדין מורד במלכות, ספורנו, עוד מפרשים, איש ירצה יעיין במפרשים. אומר יהודה, מה בצע כי נהרוג את אחינו וחסינו את דמו? בוא, נמכור אותו לישמעאלים. ראובן רצה להציל אותו, מרשליך אותו אל הבור הזה, והתורה מעידה שהמטרה שלו הייתה, ברגע שישכחו להחזיר אותו הביתה. זה ראובן. יהודה אומר, מה בצע כי נהרוג את אחינו? בוא נמכור אותו. לא מבין, אם החלטת שיש לו דין של רודף, אז למה צריך להרוג אותו? למה למכור אותו? תהרוג אותו. אמרת שהוא רודף, מורד במלכות, אומר יהודה, לא. מה בצע כי נהרוג את אחינו וחסינו? בוא נמכור אותו לישמעאלים. בכמה מכרו אותו? אומרת התורה, ויעברו אנשים מדיינים סוחרים, וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור, וימכרו את יוסף לישמעאלים ב-20 כסף, ויביאו את יוסף מצרימה. שואל בעל הטורים, למה ב-20 כסף? אומר בעל הטורים, שאוסיף לו אביו משקל שני סלעים מילת, ומחרו בכף סלעים שהגיע לכל אחד שני סלעים. אומר, אם ככה תבין טוב מאוד. הרי אומרת הגמרא במסכת שבת, בגלל שני סלעים מילת התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים, מכרו אותו ב-20 כסף, וככה כל אחד קיבל שתי מטבעות. אז זה כנגד השני סלעים מילת שהוא נתן ליוסף. רבותיי, המחירה הזאת ב-20 כסף זה מחיר מבצע. למה זה מחיר מבצע? כי עבד כנעני, כמה עולה? 30 שקלים עולה עבד כנעני. כך אומרת התורה בפרשת משפטים. אומרת התורה, אם עבד ייגח השור, או אמה, כסף 30 שקלים. עבד כנעני משלמים עליו 30 שקלים. את יוסף הצדיק מוכרים ב-20 כסף? מה זה הדבר הזה? אומר המדרש תנחומה, בוא אני אגיד לך מה קרה. הם היו חייבים למכור אותו בזול. למה? לפי שהיו, הגיעו הישמעאלים, עמדו ומחרו ב-20 כסף, לכל אחד שני כסף, לקנות מנעלים לרגליהם. וכי תעלה על דעתך שנער יפה כמותו נמכר ב-20 כסף? אלא כיוון שהושלח לבור מתוך פחד הנחשים והעקרבים שבו, נשתנה זיו פניו, הוא ברח ממנו דמו ונעשו פניו ירוקות, לכך מחרו ב-20 כסף בעבור נעליים. יוסף הצדיק נהיה כולו לבן, שם אותו עם קוברות בתוך הבור, הוא ראה כל כך הרבה קוברות ופתנים ככה נמצאים בתוך הבור, נהיה חיוור, יצא לבן לגמרי, הוציאו אותו, אמרו, מה זה הבאתם לנו? זה חולה, צריך לתת לו 3 מנות דם כדי להחזיר לו את הצבע, אנחנו לא קונים אותו במחיר מלא, אמרו, 20 כסף נסגור את העניין, בסדר גמור. בפרקי דרבי אליעזר מופיע אותו דבר, מכרו אותו לישמעאלים ב-20 כסף, כל אחד נטל 2 כספים, לקנות מנעלים ברגליהם,
שנאמר על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. פרקי דרבי אליעזר כבר מביא את הפסוק מהפטרה, כה אמר השם על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, שבטי קה אין להם מה לעשות? כולם הולכים קונים נעליים? כולם? אף אחד לא קונה עניבה? חפתים? מה? הכולם נעליים. רבותיי, תחשבו על זה. חוזרים 10 שבטים הביתה, יעקב מסתכל ואומר, וואלה, כולם נעליים חדשות? כולם? מאיפה קניתם? מה מחדש? כולכם נעליים, נקרא לכולם הנעליים בבת אחת? היה מבצע, נו, המבצע לכן קונים לכולם? לא, הם קונים נעליים. בא דאסקנים, בא לתשס, ואומר, תשמע, זה לא כל כך פשוט. אומר דאסקנים, הורידו אותו לתוך הבור, וברגע שהורידו אותו לתוך הבור, השתנה לו הצבע. האחים מכרו אותו אל הישמל, אמרו, רבותיי, יש לנו אחד, עבד, אתם רוצים לקנות אותו? כמה עולה מהמבצע? 20 כסף, במקום 30. שליש פחות מהמחיר. אומר, טוב, תעלו אותו. העלו אותו מתוך הבור, ברגע שיוסף עלה למעלה, השתנה לו בחזרה הצבע. הוא קיבל צבע טוב, למה הוא כבר ברוך השם, רואה אוויר, אומר, יופי, משחררים אותי. ברגע שראו האחים שחזר לו היופי, אמרו, סליחה, העסקה התבטלה. אין עסקה, לא מוכרים דבר כזה ב-20, מינימום 30, זה המחיר. אמרו להם הישמעאלים, רבותיי, לא שוברים עסקה. מילה זה מילה, נכון, הוא קיבל צבע יותר טוב, בסדר גמור, בוא נעשה את הפשרה. 20 כסף תקבלו, וכל אחד יקבל זוג נעליים. כנראה זה הסוכן של נייק, ממילא עבר שמה, הסוכן אומר, כל אחד יקבל זוג. פירוש הדבר, שחוץ מה-20 כסף, קיבל נעליים. אז זה מדוקדק גם הפסוק, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. היה כאן שני דברים, החלק הראשון בהתחלה העסקה הייתה עסקה על 20 כסף, חוץ מזה, בשביל הצעת פשרה כי השתנה המראה שלו, הם נתנו נעליים. רבותיי, בוא נלך הלאה. מובא בכמה וכמה ספרים, אני לא ראיתי את זה בפנים, אבל מביאים מדרש תנחומה, שמחירת יוסף לא הייתה ב-20 כסף, מחירת יוסף הייתה ב-200 כסף, כל אחד מהשבטים קיבל 20 כסף, למה? זה מה שכתוב, ואביון בעבור נעליים, נעליים בגימטריה 200, נעליים ביוד אחת, נעליים גימטריה 200, מכרו אותו ב-200 כסף, 200 כסף כשכל אחד מהשבטים מקבל 10-20 כסף. שואל המדרש, ולא היו אלא 9. במחירה ראובן לא היה, אז איך כאן מכרו אותו ב-200 כסף? יש שם 20 שקל, 20 כסף ביותרים. יש לומר, אומר המדרש, כי לקחו את חלק ראובן, וכשבא ראובן להעלותו מן הבור, סיפרו לו על המחירה, ואמרו לו, בבקשה, הנה החלק שלך, 20 כסף, מגיע לך את החלק שלך במחירה. טוב, רבותיי, הגענו אל תחילת השיעור. אנחנו נמצאים 2.5 חודשים מיום כיפור. אמנם זה נראה 2.5 שנים, אבל זה בסך הכל 2.5 חודשים מיום כיפור, פחות מ2.5 חודשים. בני עדות אשכנז, יש להם פיוט שאומרים אותו בתפילת המוסף, בני דוד ספרד לא אומרים אותו בתפילת המוסף של יום כיפור, אבל אומרים אותו בתשעה באב. האשכנזים אומרים אותו פעמיים, גם בתשעה באב וגם ביום כיפור. אני מקריא. בלומדו ספר מפני משולי ערמת, והבין ודקדק בדת רשומת, ופתר בבאלה המשפטים וחשב מזימת, וגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. גבה לב בגדולים, וציווה למלות פלטרו נעלים, וקרא לעשרה חכמים גדולים, מביני דת ותהמיה בפלפולים, דינו משפט זה לאשורו, ואל תהבדו בכזב לאומרו, כי אם הוציאו לעמיתו ולאורו, ימצא איש גונב נפש מאחד בבני ישראל ויתמר בו ומחרו. הם ענו לו, ומת הגנב ההוא. נם, אמר להם הקיסר, איה אבותיכם, אשר אחיהם מחרוהו, לאורחת ישמעאלים סחרו, ובעד נעליים נתנוהו, ואתם קבלו דין שמיים עליכם, כי מי אבותיכם לא נמצאו ככם. ואם היו בחיים, הייתי דנם לפניכם, ואתם תישאו עוון אבותיכם. הם ביקשו זמן 3 ימים, עלו למרום, שלחו את רבי ישמעאל כהן גדול, טיהר את השם,
תיאר את עצמו ועלה למרום והזכיר את השם בסילודים, הוא פגש מאת האיש לבוש הבדים ושאל אותו מה זה, אמר לו כן, הייתה גזרה, הוא ירד למטה. ירד והגיד לחבריו מה אמר כן. היסוד של הפיוט הזה הוא מקורו במדרש שנקרא אלה אזכרה. הפיוט הזה מדבר על 10 הרוגי מלכות, הפיוט נמצא באוצר המדרשים, שם הוא נמצא. אני מקריא קטע אחד שקשור אלינו. שברא הקדוש ברוך הוא את האילנות, גברו וגדלו עד למאוד, ושמחו שמחה גדולה. ברוך הוא ברא את האילנות, הגיעו לפסגות, הם שמחו שמחה גדולה. אמרו, אוי לנו, שמיום שברא הקדוש, כיוון שברא הקדוש ברוך הוא את הברזל, נתעצבו. הם ראו שהקדוש ברוך הוא ברא ברזל, הם נכנסו לעצב. אמרו, אוי לנו, שמיום שברא הקדוש ברוך הוא ברזל, לקוצץ אותנו. עכשיו יבואו, יחטו את כל העצים. חזו ואמרו, אם לא ניתן לברזל עץ לבית יד, לא יוכל לקצץ אותנו. הרי ממה עושים את הידית? מעץ. אם אנחנו לא ניתן לו עצים, גרזל לא יכול לעשות כלום. הבית יד, היבוא מהעצים. כך, אלמלא שישראל היו מלמדים את הקיסר תורה, הלכו ולימדו אותו תורה, אולי יודע לקרוא מה שכתוב בתורה, לימדו אותו מה שכתוב בתורה, הגיע לפסוק וגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומר, שאל רגע, מכרו את יוסף, מה עם העונש? הלך ותח את הבית כולו בנעליים ודיבקם בקטלים. קנה נעליים והדביק אותם בכותל. לקח כל נעל, הדביק אותם על הקיר, פלא מופלא, על מה הוא מבזבז את הכסף שלו? קונה נעליים, מדביק אותם לקיר, ושלח אחר רבי שמעון בן גמליאל וחבריו ואמר להם, מי שגנב איש מבני ישראל והלך ומחרו מה דינו? אמרו לו חייב מיתה. אמר להם אם כן אתם חייבים מיתה, קבלו על עצמכם דין שמיים. אמרו לו למה? אמר להם בשביל אחי יוסף שמכרו את יוסף, דכתיבה ימכרו את יוסף וכתיב על מכרם בכסף צדיק באבון ואביון בעבור נעליים. ולכן מילא אותו רשע את הבית במנעלים כדי שיכירו באיזה דבר מכרו את יוסף, שנאמר בעבור נעליים בדמי נעליים. שואל המדרש, וכי אדם יפה כיוסף מוכרים ב-20 כסף? אלה בשעה שהכניסו לבור, הפשיטו והשליחו לבור ערום, שנאמר וישיטו את יוסף את כותנתו, והבורק אין בו מים אבל נחשים ועקרבים יש בו, כיוון שראה יוסף את נפשו בין החיות נעצה ואמר, אוי לי, שאינני ניצל מן החיות האלה. ומרוב יראה ופחד, איבד תוארו ויופיו ממנו. אך סגר השם את פי החיות ולא הזיקו לו. וכשראו אחי יוסף אורחת ישמעאלים, הוציאו מן הבור ערום ומחרו כך. אמר הקדוש ברוך הוא, צדיק הזה יעמוד ערום לפני הבריות? את יוסף ימכרו ערום? מיד אמר למלאך גבריאל, להלבוש אותו בגד, להוציא לו מתוך קמי הבגד וילבישו. כיוון שראו אחי יוסף, אמרו לאותם ישמעאלים, רבותיי, תחזירו את הבגד, אנחנו מוכרים אותו ערום, אין בגדים. אמרו, תשאירו אותו עם הבגד. אמרו, לא ניתן לכם את הבגד. עד שהוסיפו להם 4 זוגות נעליים, ואז הם נתנו לו את הבגד. זאת אומרת שלא כולם קנו בגדים, על פי מה שכתוב כאן, רק 4. אז זה פחות חשד מבחינת יעקב אבינו, שכולם חוזרים עם נעליים. אבל לא כתוב כאן בפסוק, בפסוק כתוב על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, משמע שכולם קנו נעליים. טוב, עד כאן ההקראה של דברי רבותינו, אנחנו רוצים להיכנס קצת יותר לעומק. כדי להבין את היסוד של הדברים, בואו נלמד את כמה וכמה יסודות ונראה עד איפה נגיע. הרד"ל רבי דוד לוריא, בביאורו לפרקי דרבי אליעזר, אומר הרד"ל שהם קנו נעליים זה לא סתם ככה. לא כל 10 קונים נעליים, סתם אתה חושב, הגיעו למבצע של נייק, כולם קנו במבצע, 2+1. זה לא כאן. שבטי קק, כל דבר מחושב. הם יכלו לא לקנות עם זה כלום, יכלו לתרום ספרים לאיזה בית כנסת. מה פתאום קנו עם זה נעליים? יש לכל דבר כוונה, והשאלה מה מונח כאן. אומר הרד"ל, ופשוטו נראה, לפי שחשבו למתגאה ומבקש ממשלה עליהם, הם החזיקו שיוסף הצדיק מבקש לשלוט עליהם, מחרו לעבד כדי שישפילו את רוחו, ומדמיו קנו נעליים לרגליהם לרמוז שראוי לו ליוסף להיות שכן לאפר בחייו. מה אתה משתחצן עלינו? מה אתה מתגאה עלינו? אתה מושל? אתה מלך? תשפיל את עצמך, תרגיש את עצמך כמו אפר. מה אנחנו אומרים בסיום תפילת עמידה? ונפשי כאפר לכל תהיה. מה נאמר על משה רבנו?
משה רבנו כתוב, האיש הענב מכל אשר על פני האדמה. אומרת הגמרא במסכת סוטה, אדם צריך להיות כאסקופה הנדרסת. אם ככה, אם אתה חושב להתגאות עלינו, לכן לוקחים את הכסף של המכירה שלך. מה עושים עם הכסף? קונים איזה נעליים. לומר לך שאדם צריך להיות שכן לאפר בחייו. הוא צריך להרגיש את עצמו כאסקופה הנדרסת. כך אומר הרד"ן. רבותיי, בוא נלמד עוד קטע נפלא. במדרש, בפרשת השבוע, שואל המדרש, בראשית רבה, פרשה פ"ד, אות י"ז, לכו ונמכרנו לישמעאלים. מה פתאום? אמרו, נלך ונתפוס דרכו של עולם. כנען שחטא, לא לעבד נתקלל, אף זה לכו ונתקרנו לישמעאלים. כשכנען חטא, לא כנען חטא, מי חטא? חם חטא. חם הלך וסירס את אבא שלו. מה קילל אחרי זה נוח את הבן שלו כנען? עבד עבדים יהיה לך. גם יוסף נמכור אותו לעבד. מה הקשר? מה הקשר? מה עשה יוסף שצריך למכור אותו כמו שחם עשה? מה אתה מוכר אותו לעבד? הפשוטם של דברים, הרי הוא אמר שמכנים בבני השפחות, איך קוראים להם? עבדים. אז לכן מכרו אותו לעבד, כך אומר רש"י. אבל המדרש אומר לא ככה. מה אומר המדרש? אמרו, כמו שקילל את חם שכנען יהיה עבד, גם הוא יהיה עבד. מה הקשר? אומר פשוט מאוד. רש"י שם בפרשת נוח, אומר רש"י, למה באמת חם הלך לסרס את אבא שלו? אומרים חז"ל, אמר, אבא רוצה עוד ילדים? שתי ילדים היו בעולם, קין והבל, הלך קין והרג את הבל. עכשיו אנחנו שלושה ילדים. אם אנחנו שלושה ילדים, כל אחד מקבל מהירושה של נוח שליש, שליש, שליש. אבא רוצה עכשיו שמה? להביא עוד ילד לעולם, אז מה תהיה התוצאה? שכל ילד יקבל רבע. אנחנו נפסיד 8% כיוון שיבוא עוד ילד, בא חם וסירס את אבא שלו. אמר ככה נוח, אתה מנעת ממני להביא בן רביעי לעולם, אתה יודע מה אני אעניש אותך? שהבן שלך יהיה עבד. מה ירוויח שיהיה עבד? עבד אין לו 8% ולא 5%. למה יש לעבד? כלום. למה? כי כל מה שקנה עבד, קנה רבו, אז אין לו כלום. אמר, אתם לא רציתם לתת 8% לאח שלכם, הבן הרביעי שלך לא יקבל כלום מהעולם הזה. אם ככה, אמרו שבטי קה, מה רוצה יאסוף ליוסף לעשות? הוא יהיה מלך. מה עושה מלך? כל אלה שנמצאים תחתיו, מה הם? עבדים. אם יהיה עבדים, מה יעשה? ייקח לנו את הכל. אז בוא נעשה הפוך על הפוך. מי שרצה לקחת ממישהו את האחוזים, אמר לו, נוח, אתה תהיה עבד. אם תהיה עבד, לא יהיה לך כלום. אנחנו ניקח אותך, נמכור אותך לעבד, לא יהיה לך כלום, ככה לא תמלוך עלינו, לא נהיה עבדים, שום דבר לא. רבותיי, אז מה זה קשור לנעליים? עבד זה בסדר גמור, אבל למה לוקחים את הכסף קונים נעליים? רבותיי, בכל בוקר אנחנו מברכים ברכה. בברכות השחר, פוקח עברים, מלביש ערומים, מתיר אסורים, פתאום מברכים שעשה לי כל צורכי. זה ברכה שמברכים על פעם. למה אתה לא אומר שעושה צורכנו? שעושה צורכנו, פוקח עברים יש, מלביש ערומים, שעשה לי כל צורכי, מתי? עבר. למה בעבר? תגיד בהווה, שעושה צורכנו. למה אתה אומר בעבר שעשה לי כל צורכי? פעם הוא עשה לי כל צורכי. אומרת הגמרא במסכת ברכות, שאדם נועל נעליים, איזה ברכה הוא מברך? שעשה לי כל צורכי. יוצא שהברכה הזאת שאדם מברך שעשה לי כל צורכי, על מה זה? זה הנעליים. אומר הגאון מווילנה, ביום הכיפורים או בתשעה באב שלא נועלים נעליים, לא מברכים שעשה לי כל צורכי. מחכים למוצאי יום הכיפורים, נועלים נעליים, ושם מברכים שעשה לי כל צורכי. יוצא שהברכה הזאת היא הנעליים? למה מברכים על זה שעשה לי כל צורכי הוא בלשון עבר? אומר הגאון מווילנה, כך גם מופיע בסידור השלה בשער השמיים. אומר דוד המלך בתהילים, תמשילהו במעשה ידיך, כל שטה תחת רגליו. צונה ואלפים כולם, וגם בהמות שדי. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, לקחת את הבן אדם והמשלת אותו על כל הבריאה כולה. איפה זה בא לידי ביטוי? כל שטה תחת רגליו, את הכל שמת לו תחת הנעליים שלו. איפה זה בא לידי ביטוי? צונה ואלפים כולם, וגם בהמות שדי. לקחת את הבן אדם, אמרת לו, תשמע, אתה יכול לאכול צון, אתה יכול לקחת את האור של הצאן, ומה לעשות ממנו? נעליים. אתה יכול לקחת את האור של הבקר, ולעשות ממנו נעליים.
אם ככה צונה ואלפים, הכוונה לצון ולבהמות. איפה מצאת? שנאמר שגר אלפיך והשטרות צונך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול לקחת את הצון ולעשות מזה נעליים. יוצא שברגע שהאדם נועל נעליים, מה הוא עושה? הוא שולט על כל הבריאה. תמשילהו במעשה ידיך, כל שאתה תחת רגליו. שואל הגאון מווילנה, איך כל שאתה תחת רגליו בזה שאתה נועל נעליים? אומר הגאון מווילנה, פשוט מאוד. העולם בנוי מארבע יסודות, דומם, צומח, חי, מדבר. הצומח ניזון מהדומם, אז הוא מקבל את האוכל שלו מהדומם. החי אוכל את הצומח. אם החי אוכל את הצומח, אז הוא שולט על מה? הוא שולט גם על הצומח וגם על הדומם, כי הוא אוכל את הצומח שניזון מהדומם. האדם שאוכל את החי, במה הוא שולט? הוא שולט גם על החי וגם על הצומח וגם על הדומם. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את הנעליים, את האור של הבהמה, ותעשה מן הנעליים. אם אתה דורך על הנעליים של הבהמה, על האור של הבהמה, ואתה שולט על הבהמה, אתה שולט על הצומח שנמצא מתחתיה, ואתה שולט על הדומם שנמצא מתחת הצומח. פירוש הדבר שאתה שולט בנעליים שלך, על מה אתה שולט? אתה שולט על כל הבריאה כולה, גם על הצומח וגם על הדומם וגם על החי. אומר דוד המלך, תמשילהו במעשה ידיך, כל שאתה תחת רגליו, צונה ואלפים כולם וגם בהמות שדי. אם הקדוש ברוך הוא נתן לו שליטה על הצון וגם על הבקר וגם על הבהמות, הוא נתן לו שליטה על כל העולם כולו. אם ככה, זה לא היום בבוקר. מתי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה? שהוא ברא את העולם ואמרנו, רבותיי, אתם יכולים לנעול נעליים שנעשו מבהמות? הוא נתן לו שליטה על העולם, שעשה לי כל צורכי. אז הוא עשה, שהוא נתן לאדם הראשון את היכולת לקחת בהמה ולעשות את הנעליים, שהוא נתן לנוח את האפשרות לאכול בשר, אז הוא השליט אותנו על כל שעת התחת רגליו. רבותיי, אם אלה הדברים נוכל להבין טוב, למה קנו נעליים? הנעליים מבטא שאתה שולט על העולם, אתה שולט על הדומם ועל הצומח ועל החי. אמרו ליוסף, המלוך תמלוך עלינו אם השול תמשול בנו? אתה מקווה למשול עלינו? אנחנו קיבלנו את הממשלה מהקדוש ברוך הוא. איפה זה בא לביטוי? בנעליים. אם ככה לקחו אחים את הכסף וקנו מזה נעליים. להראות את השלטון שלהם, שהקדוש ברוך הוא נתן צרכיהם שהם שולטים על הבריאה. אם ככה יש לנו כאן פירוש נוסף, למה זה נעליים. בא זית רענן בביורו על הילקוט שמעוני ואומר דבר נפלא ביותר. הגמרא אומרת בפסחים קי"ג, מי שאין לו מנעלים לרגליו הוא כמנודה לשמיים. אדם שאין לו מנעלים לרגליים שלו הוא מנודה לשמיים. מישהו אמר לי שבספר ישמח משה, אני לא יודע מי זה, אחד מחכמי ג'רבה, הוא אומר שלכן הם קנו מזה נעליים, כי מי שהולך בלי נעליים הוא מנודה לשמיים. כדי לזכור את זה שהם עשו נידוי על מי שיגלה את הסוד הזה ליוסף, לכן הם קנו בזה נעליים, לזכור את זה שהם קילו עצמם בנידוי מי שיגלה את הסוד. לכן הם קנו דווקא נעליים, כך כתוב בספר ישמח משה, הוא מביא עוד כמה ביורים. למה נעליים? אבל בכל אופן, זה הביור שאמר לי. אומר הזית רענן, מי שאין לו מנעלים לרגליו, הוא מנודה לשמיים. אם ככה, אומר הספר, זית רענן דבר נפלא. למה לובשים נעליים? למה נועלים נעליים? למה אומרת הגמרא במסכת שבת קוף חפתת? לעולם ימכור האדם קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו. מה כל כך חשוב בנעליים? מה קרה? אומר הספר, זית רענן, הוא מקור הדברים ברמה מפנו. ברגע שהאדם חטא בחטא עץ הדעת, קילל הקדוש ברוך הוא ארבעה, את האדם, את חווה, את הנחש ואת האדמה. אלה השלושה הראשונים, 10 קללות כל אחד. הרביעי, האדמה, נתקללה ב9. בסך הכל כמה יחד קללות? 39. כנגד זה מלכים את האדם ב39 מלכות. כנגד זה יש להם תת מלאכות בשבת. דיברנו על זה כבר בעבר. יוצא שהם נתקללו. מה נתקללה האדמה? ארורה האדמה בעבורך. קילל הקדוש ברוך הוא את האדמה, אומר, את ארורה. אומר הרמה מפנו, אם האדמה ארורה, אל תדרוך עליה. שתהיה חציצה בינך לבין האדמה המקוללת הזאת. אסור לך לדרוך על האדמה. אדמה שנתקללה על ידי הקדוש ברוך הוא, אל תדרוך עליה. מה תעשה? תמכור אפילו את קורות ביתך, תנעל נעליים. למה?
כי האדמה הזאת מקוללת. אז מה זה קשור ליוסף? התשובה לכך היא פשוטה. אלה תולדות יעקב יוסף, כי בן זקונים אלו, אומרים חז"ל, שופרי, זה יעקב מי שופרי, זה אדם הראשון. אומרת הגמרא שרבי בנה הלך לציין מערות קבורה, הוא פתח את הקבר של יעקב אבינו והסתכל, הוא בא לפתוח את הקבר של אדם הראשון, יצא בת קול ואמרה לו, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל, שלא תעיד להסתכל במערה של אדם הראשון. שואלת הגמרא, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. אומרת הגמרא, זה שופרי זה יעקב, מין שופרי זה אדם הראשון. היופי של יעקב הוא מין היופי של אדם הראשון. אם כתוב כאן כי בן זיקונים או לא, אומר רש"י שזיו איכונים שלא דומה ליעקב אבינו. ואם אתה אומר שיוסף דומה ליעקב, אז למי דומה יוסף בעצם? לאדם הראשון. אם יוסף דומה לאדם הראשון, אמרו האחים, אתה דומה לאדם הראשון, בגללך נתקללה האדמה. ארורה האדמה בעבורך נאמרה על אדם הראשון. אז אם ככה, כשאנחנו מוכרים אותך, נזכור שצריך ליצור את החציצה בין האדמה לבין האדם. מלאך נתקללה, אומר הרמה מפנו, לכן תלך עם נעליים. ממילא יש לנו כאן ביאור נפלא נוסף, מדוע דווקא נעליים. רבותיי, אלה הדברים, אנחנו רוצים ללכת עוד שלב. ישנו ספר על ההפטרות, קוראים לו ים דרך. עכשיו יוציאו מתוך הספר שלו, של הים דרך, הוציאו ביאור על התורה, הוא נקרא טיפה מן הים. זה טיפה מן הים. גם ים דרך, ספר נפלא, טיפה מן הים, הוא מלא טיפות של יופי. אני ממליץ לכל אחד, אני לא קשור להוצאה לאור, אני ממליץ לכל אחד לקנות את הספר הזה, ספר נפלא, למי שאוהב דברים עמוקים. בספר הזה, ים דרך על ההפטרה, הוא עומד על דבר מאוד מאוד יפה. בפרשת ויחי, יזכנו הקדוש ברוך הוא להגיע בעוד שלושה שבועות, להגיע לפרשת ויחי, מופיע הברכות שברך יעקב אבינו את שבטי קה. הוא מגיע לשמעון ולוי. שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם. בסודם אל תבוא נפשי בקהלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם יקרו שור. ארור אפם כי אז ועברתם כי קשת, אחלקם ביעקב ואפיצם בישראל. אומר כאן רש"י, אפרידם זה מזה, שלא יהיה ללוי חלק במניין השבטים, והרי הם חלוקים. לוי לא שייך למניין השבטים. דבר אחר, אין לך עניים וסופרים ומלמדי תינוקות אלא משמעון, כדי שיהיו נפוצים. ושבטו של לוי עשהו מחזר על הגרנות לתרומות ולמעשרות, נתן לו תפוצתו בדרך כבוד. רבותיי, רש"י כאן כותב שרק לשבט לוי לא היה נחלה. ככה כותב רש"י. רבותיי, בספר דברי הימים כותב רש"י שגם לשמעון לא הייתה נחלה פרטית משלו. לא הייתה לו נחלה פרטית. לא הייתה לו נחלה פרטית, אלא מה? כתוב בספר דברי הימים שהנחלה של שמעון הייתה בתוך שבט יהודה. למי שיש רש"י חומש המאור, אז במוסף רש"י בחומש המאור הוא מביא את הפסוקים בספר דברי הימים. מיד אחרי התולדות של שבט יהודה מדבר הספר בדברי הימים על תולדות שמעון. שואלים כל המפרשים, מה הקשר בין יהודה לשמעון? התשובה היא, כי ליהודה ושמעון היה מכנה משותף, כי נחלת שמעון הייתה בתוך הנחלה של יהודה. אומר רש"י דברי הימים א' פרק ד' פסוק כ"ז. שמעון לא היה לו נחלה בגבולות לעצמו, כמו נחלת כל השבטים, שהרי שמעון קיבל נחלתו בתוך נחלת יהודה. אומר רש"י, לפי שהיו בני שמעון מועטים, וחלק יהודה גדול מהם, קיבל יהודה את החלק של שמעון בתוך חלקו, כי לשמעון לא היה חלק בארץ ישראל, שנאמר אחלקם ביעקב ואפיצם בישראל. אומר כאן רש"י, לא רק ללוי הנחלה, גם לשמעון הנחלה. למה? כי שמעון היה חייב להגיע לקבל אישורי בנייה ממטה יהודה. הוא נתן לו, כי הנחלה שלו לא הייתה לו נחלה עצמאית. לא היה מטה שמעון. מטה שמעון צריך לקבל אישורים מיהודה, כי הוא היה מובלעת בתוכו. אלה הדברים שכותב רש"י בדברי הימים. טוב, הוא הולך כמה ביאורים נפלאים, אין לנו את הזמן להאריך מעבר לזה, אנחנו רק רוצים להגיד נקודה אחת. הפסוק הזה של כה אמר השם על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, הוא לא נאמר על מכירת יוסף.
שתפתח את הפסוקים בספר עמוס, מדבר הנביא עמוס על משהו אחר לגמרי. חז"ל דורשים את הפסוק הזה על מכירת יוסף. אם תפתח את הנביא בספר עמוס, הנביא מוכיח את העם שהדיינים הולכים ומאלצים עניים למכור את החלקים שלהם, או לוקחים את החלקים שלהם בכוח. זה מה שהוא אומר. מה אתם עושים? על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. הם הולכים ומאלצים את העניים לקחת מהם את הקרקעות ולסגור עליהם מכל הכיוונים שאין להם ברירה, אלא למכור את זה. אז מה זה על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים? אומר הרד"ק, שהיו מחייבים את הזכאי כדי שיצטרך העני למכור את שדהו בקניין, והקניין היה נעשה בנעל, שנאמר, ושלף איש נעלו. אז הפסוק כפשוטו על מה מדבר? הוא מדבר שהיו מאלצים את העניים, אביון, לא היה לו עורך דין טוב, לא היה לו מי שייצא לו כמו שצריך, הדיינים עושים בעורמה, מזכים את החייב, ומאלצים את העני למכור את השדה שלו, בנעל. זה פירוש דבר ואביון בעבור נעליים. באים חז"ל ודורשים את הפסוק הזה בדרש, ואביון בעבור נעליים על יוסף. שואל הספר, ים דרך, מה הקשר? הפסוק שמדבר שמאלצים אדם לקור נחלה שלו בנעליים, מה הקשר ליוסף? אומר פשוט מאוד. רבותיי, הזוהר הקדוש בפרשת חוקת מדבר על העברת נחלה ממת למישהו אחר. העברת נחלה ממת למישהו אחר, הקניין הזה קוראים לו נעל. שאף אחד לא ידע ואף אחד לא יתנסה בזה, אבל ספר חסידים כותב, כאשר אדם מת, הדבר הראשון שצריך לסלק מהבית ומהר, זה את הנעליים שלו. צריכים לקחת את הנעליים ולחתוך אותם, לא להשאיר אפשרות שמישהו יוציא את זה מהזבל וינעל אותם. חוץ מזה, אסור למכור את זה אפילו לא לגוי, אסור למכור את הנעליים האלה. למה? כי הגוי יכול לקנות ולהעביר את זה ליהודי. כתוב, תיתן את זה לעניים, והתורה אומרת, ואף כל הריח הקומו יחומר ספר חסידים. אתה רוצה לעשות טובה, לתת למישהו נעליים? אתה מסכן את החיים שלו. יוצא שחייו של האדם נקראים בשם נעל. האדם נקרא בשם נעל. מה פתאום האדם נקרא בשם נעל? אז בוא נלמד גמרא. הגמרא נמצאת במסכת ברכות. אומרת הגמרא, אם בן אדם חולם שבא אליו מת בחלום, חולם, הגיע אליו מת לבקר. המת בא והתיישב בבית לאכול, אוכל צ'יפס עם שניצל עם לפון חמוד, והולך הבית, אומר, אל תדע, הכל בסדר גמור. אכל, תגיד לו בתיאבון, הכל בסדר. אומרת הגמרא, מה קורה אם אתה חולם שהמת בא והוציא דברים מהבית? הוא בא, אתה רואה אותו, לוקח כובע, חליפה, עניבה, חפתים והולך. אל תיכנס ללחץ, אומר, הכל בסדר גמור. אומרת הגמרא, אבל אם ראית בחלום, אומרת הגמרא, שהמת הזה לקח מהבית נעליים, מהר תכנס את כל המשפחה ותיפרדו אחד מהשני, כי מישהו ממכם הולך לעזוב את העולם הזה בקרוב. אומרת הגמרא, נעליים, אם הוציא מהבית, הוא הולך לקחת מישהו, מישהו הולך למות. יוצא שבן אדם נקרא בשם נעל. בחיים שלנו לא שמענו שבן אדם נקרא בשם נעל. חידוש? המלבי מביא את זה בחליצה. ומה? של נעליך, זה לא מלבים, שם מופיע בספר רוח חיים באבות. יכול להיות שגם מלבים, אבל הוא מדבר על זה בחליצה. טוב רבותיי, אדם נקרא בשם נעל, ולכן אם מגיע המת ולוקח את הנעל, הולך לקחת מפה. נחלה של אדם נקראת בשם נעל. בשעה שהאדם נדרש להקים שם לאחיו, הוא אומר לו, בבקשה, תקים שם לאחיו, ואתה קונה את הנחלה שלו, אתה נכנס במקומו. איך קוראים לזה? אחד שלא רוצה לעשות את זה, קוראים לו בית חלוץ הנעל. למה בית חלוץ הנעל? כי הוא לא רוצה להקים שם לאחיו. אך נחלה נקראת בשם נעל. רבותיי, איך קונים נחלה בישראל? אומרת לנו מגילת רות, וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר, שלף כל איש נעלו לקיים וזאת נתן לרעהו. וזאת התעודה בישראל. הוא בא ואומר לגואל, ויאמר הגואל לבועז, קנה לך, וישלוף נעלו. הוא שלף את הנעל שלו וקנה את הנחלה של המת מיד
מיד הגואל. רבותיי, יוצא שנחלה של אדם נקראת בשם נעד. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעת הדשמיה. נעל אסור להעביר לאף אחד אחר. אסור להעביר, ולכן אומר רבי חיים קניבסקי, שאתה מברר ברכות השחר, אתה אומר שעשה לי כל צורכי. למה אתה אומר שעשה לנו כל צורכנו? כי נעל שייכת רק לך. אתה לא יכול אחרי שאתה מת להעביר את הנעל למישהו אחר. אז נעל היא שלך נטו, רק שלך. אומרת התורה בפרשת כי תבוא, והולך אתכם 40 שנה במדבר, לא בלו שלמותיכם מעליכם, ונעלך לא בלתה מעל רגליך. שואלה בחיים קניבסקי, למה נעלך לא בלתה? אם אמרת שלמותיכם, תגיד נעליכם. אומר, לא. שלמותיכם אתה יכול להעביר לילדים. נעליך רק שלך, אתה לא יכול להעביר אותו הלאה. יוצא שנעל הוא הבן אדם. הנעל מבטא, אתה לא מעביר אותו הלאה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן דבר נפלא. אומר לנו הנביא, תדע לך, אותו דור הדיינים מעשו, אילצו את העניים למכור את הנחלה שלהם בעל כוחה. אז איך קוראים לזה? ואביון בעבור נעליים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לומר דבר נפלא. שמעון ולוי הם הראשונים שרצו להרוג אותו. הנה בעל החלומות על הזה בא, בוא נהרוג אותו. זה שמעון ולוי. הולך שמעון, תופס את יוסף, זורק אותו לבור. הולך שמעון, משסע בו כלבים. הולך שמעון וזורק עליו אבנים. שמעון ולוי אחזו צריכים להרוג את יוסף. מה אמר יהודה? מה בצע כי נהרוג את אחינו וחסינו את עמו. מה פתאום להרוג? להשאיר אותו חי, נמכור אותו. יוצא ששמעון ולוי מה רצו לעשות? רצו לעקור את הנחלה של יוסף מן העולם. רצו לעקור אותו מן העולם. אין יוסף. ואם אין יוסף, אז מי יורש את הנחלה? שבטי קאי יורשים את הנחלה. אם הוא איננו, אז הנחלה של יוסף למי עוברת? עוברת ליוסף הצדיק. אומר עובר לשמעון ולוי. עובר לשבטי קאי. אומר יעקב אבינו, רבותיי, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורותיהם. לכן מה? אכלכם ביעקב ואפיצם בישראל. אין לכם נחלה בארץ ישראל. לא לוי ולא שמעון. למה רק הם? כי הם היחידים שרצו להרוג אותו. אם הם רוצים להרוג אותו, אז מה העונש? אתם רציתם לקחת את הנחלה שלו. אם רציתם לקחת את הנחלה, אז מה העונש? לא ללוי יהיה נחלה, ולא לשמעון יהיה נחלה. ללוי אין בכלל נחלה. לשמעון יש נחלה בתוך יהודה. רבותיי, למה לשמעון יש נחלה בתוך יהודה? כי נחלה בתוך יהודה, כי יהודה נתן את הרעיון למכור אותו. הוא לא רצה לאבד את הנחלה. נותנים לו נחלה אצל שבט יהודה. אתה רצית לאבד אותו, אתה תיכנס בתוך יהודה. תיכנס בתוך החלק של יהודה. כי יהודה אמר לא לאבד את הנחלה שלו. אז הנחלה של שמעון עוברת בתוך חלקו של יהודה. אם אלה הדברים, כל אחד שואל את עצמו מפסוקים, שכתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לשבט לוי שכר, השכר שלו, למה אין לו נחלה בארץ? כי השם הוא החלק שלו. שאלה של הספר ים דרך, הוא מעריך לבאר את הדברים. יוצא שהנעל מבטאת את העניין של הנחלה. אם הנעל מבטאת את העניין של הנחלה, נוכל בעזרת השם להבין מדוע הם קנו את הנעליים, כי הנעליים מבטאים את החלק של הנחלה. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת עוד נקודה אחת, ובזה לסיים כמה שנוכל להאריך בו, כי הזמן כבר מאוחר. בספר שבילי פנחס, הוא אומר רעיון נפלא, ואני רוצה להוסיף על דבריו כהנה וכהנה. האלשך הקדוש, בתחילת פרשת שמות, שואל האלשך הקדוש, מה עשה השם לצדיקים אשר בארץ אימה? 70 נפש יורדים למצרים, כולם זקים וטהורים, כולם בני יעקב, משפחת יעקב המצומצמת, יורדים למצרים ויוצאים משם כעבור 210 שנים, אוטוטוט בבמתת שערי תומה, אם מחכים עוד רגע אין את מי להוציא. מה זה? בשביל מה הוא שם אתם שם? שואל האלשך הקדוש, ידוע תדע כי גר זכה בארץ לא להם ועבדנו ועינו אותם 400 שנה. אברהם שומע 400 שנה, מזל וברכה, הכל בסדר. שואל האלשך הקדוש, אומר, אני לא מבין. כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אני הולך להרוג את סדום, מה אומר אברהם?
אולי יש 50, אולי 40, אולי 30, אולי 20, לא, אולי 10, לא אשחית בעבור עשה. מנסה בכל דרך, אולי, אולי, אולי. מגיע הקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, שמע, הילדים שלך 400 שנה עבודת פרך. אולי אפשר בלי מע"מ, 330, 300, 250, בלי עבודת פרך. 400, מזל וברכה, סוגר, הכל בסדר כמור, ילדים שלך. ידוע תדאג לזרעך, ילדים שלך, תנסה לבקש רחמים, קצת, שום דבר. 400, מזל וברכה. מה זה? מה הולך כאן? כותב על שייך הקדוש, הקדוש ברוך הוא דיבר עם אברהם אבינו וגילה לו את סוד ברית בין הבתרים. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, תשמע, הבנים שלך אמורים לקבל תורה. בראתי את העולם הזה בשביל מה? בשביל ישראל שנוק ראשית ובשביל התורה שנקרא ראשית. מה אני יכול לעשות שעם ישראל לא יוכל לקבל תורה? למה? כי כל בניו של אדם הראשון כולם מלוכלכים בזוהמה שנקראת זוהמת הנחש. זוהמת הנחש, בא הנחש והשחית זוהמה בחווה, אומרת גם השבת קופמבה, גמרנו, כולם נגועים בזה. אם כולם נגועים בזה, מה עושים? כדי לנקות את הזוהמה הזאת, יש רק דרך אחת. 400 שנה עם עבודת פרך, הם יוצאים מהזוהמה. משם יוכלו ללכת לאיפה? לקבלת התורה. אין לך מה לעשות, לגש ברוך הוא. אפשר 300? מה 300? אתה בא ליקוי יבש, אומר, כמה זמן זה מוכן? אומר, שעתיים וחצי. אפשר שעה ורבע? אומר, אפשר, אבל זה יהיה חצי מלוכלך בחלק התחתון. אתה רוצה נקי, שעתיים וחצי. אתה לא מבקש אולי פחות? אפשר להגיד, רבונו של עולם, אתה יודע מה? תוסיף יותר חומרי ניקוי. יותר חומרי ניקוי התנקה, אומר, כאן שום בעיה. קושי השיעבוד, ישלים. אם יעבדו יותר קשה, אני יכול לצמצם את הזמן. עבודה רגילה, 8 שעות עם הפסקות תה באמצע, 400 שנה. אם עובדים מלא, זה לוקח את הזמן של 400 שנה. יהיה קושי השיעבוד, יהיה ריבוי ילדים, הרבה ילדים, הרבה שעות, לקצר את הזמן. אברהם אבינו לא יכול לבקש הנחה. הבנים שלו צריכים לקבל תורה, זה המטרה. עם זו יצרתי לי בשביל מה? של לקבל תורה. נו, אז מה יעשו? אז אברהם לא בקש הנחה, אומר, הכל בסדר גמור. לקח הקדוש ברוך הוא את מי? יעקב אבינו. והוריד אותו למצרים 70 נפש. ועם ישראל עמד בניסיון בגבורה. איפה? לקח הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, והוריד אותם למקום התומעה של העולם, שכל תומעת העולם נמצאת שם. כותב, אל שך הקדוש. אתה יודע איך קוראים למצרים? ערווה סוארץ, ככה קוראים לה. לעולם, יש לעולם הזה, לכדור הזה, ישנם שמות. לארץ יש פה, ותפתח הארץ את פיה. לארץ יש ידיים, וארץ רחבת ידיים. אומר הפסוק ביחזקאל, ארץ ישראל נקראת טבור הארץ. העולם מחולק לפי גוף האדם. ערווה זה מצרים. מצרים זו הערווה של העולם, כל הזוהמה נמצאת שם. רבותיי, איך תשלח אנשים כאלה למקום הזה שנקרא ערוות מצרים? איך הם יגיעו לשם? יגיעו לשם וייצאו קדושים וטהורים? בא הקדוש ברוך הוא ושלח אישה אחת וגדר את כל הנשים בזכותה, גדר שלח איש אחד ונגדרו כל הזכרים בזכותו. אומרים חז"ל ויקרא למד ב' ויקרא רבה. שרה ירדה למצרים, עמדה בניסיון אצל פרעה, ונגדרו כל הנשים בזכותה. יוסף ירד למצרים ועבד בניסיון של אשת פוטיפר, ונגדרו כל השרים בזכותו. 210 שנים, אף יהודי אחד לא התחתן עם מצרי. אף אחד לא התחתן עם מצרי. אישה אחת חטאה, הוא פרסמה הכתוב. מי הייתה? שלומית בת עברי למתדן. עם ישראל 210 שנים, גדורים. גדורים מהעריות, גדורים מהעריות, אז מה התשובה? מה יקבלו? עם ישראל גדור מן העריות, יכול לרדת למצרים 210 שנים. אחד לא חוטא, כולם ממשיכים להחזיק את עם ישראל בקדושה ובטהרה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. האבות הקדושים, כל אחד תיקן חלק אחד בחטא אדם הראשון. הזכרנו את זה כבר כמה פעמים, את הזוהר בפרשת בהר. בחטא אדם הראשון היה מורכב שלושה סוגים של חטאים. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. את החטא של עבודה זרה מי תיקן? אברהם אבינו. מה הוא עשה? שבר את כל הצלמים. ובצלי אלוהים תשרפון באש.
יצחק אבינו תיקן את העניין של שפיכות דמים בעקידה. יעקב אבינו בגיל 84, מיטתו שלמה, כוחי וראשית אוני, הוא תיקן את הגילוי הראיות. שופרי די יעקב מי שופרי די אדם הראשון, איך זה חזר? זה חזר אחרי שתיקן אברהם את העבודה זרה, ותיקן יצחק את שפיכות דמים, ותיקן יעקב גילוי הראיות, חזר לו הצבע. חזר הדמות של יעקב אבינו, הדמות של אדם הראשון. אלה תולדות יעקב יוסף. יוסף היה בבחינת מה? יעקב אבינו שמיטתו שלמה. רבותיי, יוסף היה הזיכוך המושלם של יעקב אבינו. אלה תולדות יעקב יוסף. אם הוא היה הזיכוך המושלם, הוא בא ואומר על שבטי קה, מה הוא אומר עליהם? ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. מה הוא אמר? שהם אוכלים עבר מן החי, הם קוראים לבני השפחות עבדים, ומה עוד הם עושים? רואים בבנות הארץ. מה הם עשו? ברו אישה באמצעות ספר יצירה, או שעסקו עסקי מסחר עם נשים, כל הדעות שכתוב. הולך יוסף ומה אומר עליהם? הם מסתובבים עם בנות. אמרו שבטי קה, אם ככה, כל הפוסל במומו פוסל. אתה מאשים אותנו שאנחנו רואים בבנות הארץ? כל הפוסל במומו פוסל. אז מה הם עושים? הולכים ומורידים לו את טונת הפסים, שהמגלה העמוקות אומר שזה האור שהיה אצל אדם הראשון לפני החטא. יעקב נטל לו טונת פסים, אומר, אתה הגעת לשלמות של אדם הראשון לפני החטא. אבל אם הוא מאשים אותם שהם רואים בבנות הארץ, מה אומרים השבטים? הוא חשוד בזה. למה? כי הוא מסלסל בשערו. אתם יודעים מה זה מסלסל בשערו? מסלסל בשערו אומרת הגמרא, שרבי שמעון אף פעם לא אכל אשם נזיר, חוץ מהאשם של אחד. מי זה אשם נזיר? פעם בא אליו נזיר מן הדרום, והוא נקיבל, אומר, מה ראית להשחית את שערה שלך יפה? יש לך כזה שער יפה, למה אתה מוריד אותו? אמר לו, יום אחד עברתי ליד הנהר, ראיתי שאני יפי, פחז עליי יצרי, רצה להורידני מן העולם. אמרתי לו, מקבל נזירות, אני אגלח את השיער שלי לשמיים. אדם שמסלצל בשערו, אומרים השפטים, מה זה? מסלצל בשערו ואומר, עלינו שאנחנו רואים בבנות הארץ? אז מה התוצאה? לוקחים את יוסף, פושטים לו את כותנות האור, שאומר על מגלי עמוקות שזה האור שהיה אצל אדם הראשון לפני החטא, עוד לפני הנחש. מורידים, אומר, אתה לא שייך לזה. אתה יודע לאיפה נשלח אותך? נמכור אותך למצרים. למה מצרים? אתה תרד למקום ששם נמצא זוהמת העולם, לשם תרד, תהיה בתוך זוהמת העולם. בוא נראה אותך מתגבר. יוצא ששבטי כך חשבו, אתה כך אומר עלינו, אתה תרד לשם. אם אלה הדברים למעשה, כל הירידה של יוסף למצרים, והניסיון של אשת פוטיפר, נתנה לעם ישראל את היכולת להתמודד 210 שנים במצרים, ואף אחד לא חטא. יוצא שירידת יוסף למצרים מבחינת הנעל שירדה כהכנה לקראת בועם של עם ישראל למצרים. אומר יוסף, אתם חשבתם עליי רע, רציתם מה להחטיא אותי במצרים ולאבד אותי מן העולם. אלוקים חשבה לטובה להעמיד אותי בניסיון של פוטיפר ולהכין את הדרך שעם ישראל יוכל לבוא למצרים, לשעות שמה ולצאת ממצרים מתוקנים מחטא זוהמה. 210 שנים אחד לא נשוי עם גויה. יהודי לא נשוי עם גויה, גויה לא יהודיה. אין דבר כזה. איך? יוסף עמד בניסיון אשת פוטיפר, נגדרו כל ישראל בזכותו. יוצא שהוא היה מהבחינה הזאת של נעל שעם ישראל ירד למטה. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתם יוצאים ממצרים, אל תשכחו, בקורבן פסח, מותניכם חגורים ונעליכם ברגליכם. אל תשכחו, שאתם יוצאים מפה עם מסר של הנעליים של מי? של יוסף הצדיק. הנחרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מכרתם אותו, כי אמרתם, הוא צריך לרדת לאיפה? לערוות הארץ. אבל אדרבה ואדרבה, ירד לשם וחזר משם מתוקן. זה המעלה הגדולה של יוסף הצדיק. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, הגענו בחזרה אל המגלה העמוקות. אומר המגלה העמוקות, יוסף הוא בסוד מלאך שנקרא מתת. למה?
כי מתת נקרא בשם נער. אמרנו, ונער קטון, הוא נקרא בשם נער, זה השם שלו. הוא היה בן 17, כי הסוד שנקרא מלאך, שנקרא מתת, סודו 17. למה? כי הוא שם הוויה קטן. אם הוא שם הוויה קטן, הוא נקרא בשם מתת. מתת זה השם שלו. למה הוא נער? זה היסוד. אומר לנו הנביא, ונער קטון נוהג בם. מי אמר את הפסוק? אומרת הגמרא במסכת יבמות, את הפסוק הזה אמר שר העולם, זה מתת שהשם שלו נער. אומר לנו המגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, אופן קופיים ואב, יוסף הוא סוד מלאך שנקרא מתת. אבל רבותיי, אם הוא סוד שנקרא מתת, אומר המגלה עמוקות, מבקש יעקב אבינו מלבן, הווה את אשתי כי מלאו ימי. מה קרה? מה כל כך דחוף לך? אומר המגלה עמוקות, אתה יודע למה? כי הוא הגיע לגיל של 84. אומר יעקב אבינו ללבן, מהר תביא את אשתי. למה? כי אני צריך להוריד לעולם את הנשמה של חנוך, את מלאך מתת. למה? כי המלאך חנוך, הגימטריה 84. אני חייב להוריד את הנשמה שלו בחזרה, כי יוסף הצדיק התפקיד שלו להמשיך את הפעולה של חנוך ואת הפעולה של מתת. אם ככה אומר לנו המגלה עמוקות, ועשה לו קטונת פסים, הפסים זה ארבע שמות שיש למלאך מתת. אי אפשר לומר אותם כי זה שמות של מלאכים. אם ככה אומר הילקוט הראובני בפרשת בראשית, חנוך לפני שנהיה מלאך מתת, מה הוא עשה? אומרים חז"ל, חנוך תופר מנהלים היה. חנוך היה סנדלר, תפר מנהלים. ובכל תפירה של תפירה, מה הוא היה אומר? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר המגלה עמוקות, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה חנוך ביחד עם מתת. תחבר את שניהם, הגעת לאותה גימטריה. מה פתאום הוא עשה נעליים? מה החז"ל מגלים לו? הוא היה תופר מנהלים היה, ואומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יש על זה מכתב מליהו בשם רב ישראל צלנטר. נלך עכשיו בקו של המגלה עמוקס. אומר הספר שבילי פנחס, דבר נפלא מאוד, חנוך נלקח לפני המבול. הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, לקח את חנוך לפני המבול כדי שלא יהיה במבול. הוא העלה אותו למעלה, ואחרי זה הוא לקח את פנחס והעלה אותו למעלה, הוא אליהו. והוא מה שנאמר, עדי וסהדי במרומים, כמו שכתוב בספר איוב, מדברים על זה כאן רבותינו. הוא תפר מנהלים, אתה יודע למה? משום שהוא ידע שהארץ הזאת השחיתה את דרכה. אומרת התורה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, אומרים חז"ל. מה זה השחית כל בשר את דרכו על הארץ? אפילו הבהמות והחיות השחיתו את דרכם. כל היקום מושחת, הכל נהיה מושחת. אומר חנוך, אם הכל נהיה מושחת, אל תדרוך על האדמה הזאת. מה זה השחית כל בשר את דרכו על הארץ? הרייס, הריות, הריות, אומר, תתנתק מהאדמה הזאת. אז מה הוא עשה? חנוך תופר מנהלים היה. הוא תפר מנהלים, ועל כל תפירה אמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, הבנו נקודה אחת באופן נפלא. אומר המגלה עמוקות, יעקב חי במצרים 17 שנה, נקרא בעזרת השם בפרשת ויחי. 17 שנה, למה? כנגד ה-17 של יוסף מספר הוויה קטן, הוא השם של מתת והוא סוד נער קטון, הוא נוהג בנו. עם אלה הדברים רבותיי, הנשמה של מתת הגיעה פעם נוספת. במי היא נכנסה? אומר המגלה עמוקות, אחרי שיוסף הסתלק לבית עולמו, הנשמה שלו נכנסה במשה רבינו. משה רבינו הגיע לעולם אחרי 130 שנה של גלות מצרים. מאיפה אני יודע? חשבון פשוט מאוד. אם משה רבינו היה בן 80 שנה בשעה שהוא הוציא את עם ישראל ממצרים, וגלות מצרים הייתה 210 שנים, תוריד 280, כמה נשאר לך? 130 שנה. מה זה המספר 130? אומרים חז"ל, אדם הראשון עסק בתשובה או בתענית כמה זמן? 130 שנה. יוצא שמשה, אחרי ש-130 שנה עם ישראל היו במצרים, ליבנו את החטא הזה, עד בא משה רבינו. משה רבינו כשהוא נולד כבר היה לו קטונת פסים. למה? אומרים חז"ל, בשעה שהוא נולד, אומרים חז"ל, ותרא אותו כי טוב הוא. מה זה טוב? טוב בגימטריה 17.
אותו בגימטריה, שם הוויה בקטנה. שם הוויה בקטנה זה 17. ותר אותו כי טוב, הוא אומר רש"י, מה זה? התמלא כל הבית אורה. איזה אור? של אדם הראשון לפני החטא. זה האור, אומר אור חיים הקדוש. האור של אדם הראשון לפני החטא, הוא הגיע כאן. למה? כי אם יוסף הצדיק הכין את הדרך, משה רבינו נותק במצב של מה? שהוא כולו מזוכח. אין לו שום דבר כבר מחטא אדם הראשון. הוא נקי לגמרי. אם הוא נקי לגמרי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, משה, של נעליך מעל רגליך. אתה יכול לזרוק כבר את הנעליים. אתה יכול לדרוך על האדמה. אדם כמוך שמנוקה לגמרי, יכול לדרוך על האדמה. אומר רבי נחמן מברסלב, נעל ראשי תיבות, נחש אפר לחמו. כל הלבישה שאנחנו לובשים נעל, הכל נובע מהנחש אפר לחמו. הוא אוכל את האפר, זה המאכל שלו. האדמה נתקללה, הכל בכחת חטא זוהמה, שהכניס הנחש בחווה. למדנו מכאן נקודה אחת במעשה השבטים. קונים נעליים, זה לא סתם קונים נעליים. לנעליים יש כוונות ללמד אותנו, אל תקרא את הדברים כפשוטם, תלמד עומק טוב, כמו שאומרים לנו חז"ל, נורא עלילה בני אדם, חזו מפעלות השם, הקדוש ברוך הוא יראה לנו בעזרת השם, בקרוב ממש, בגאולה השלמה במרב ימינו, אמן ואמן.